يا ماما علاش مشيتي عشتي عمري وحياتي ونيشك يا ماما قريتيني وتعذبتي فيا وحشت خيالك يا نور عينيا لموي ما انتي لحنينة لموي ما انتي لعزيزة وانتي ضوء عينيا وشحال جريتي وخمنتي فيا وحشت خيالك يا نور אהלן אמא, מזל טוב ליום הולדת 70, בריאות וברכות ואושר ומתגעגעים אלייך המון. עכשיו אני חוזר לחרבן. מפגרת אני. אני מפגרת. כל הזמן אני אומר. דביל. דביל. היי שינדולה, אנחנו פה מאחלים לך מרחוק המון המון מזל טוב. אנחנו אוהבים אותך. ואנחנו מחכים שתבואי, שתכבשי איתנו עוד כמה הרים. וזהו, שיהיה לך יום הולדת 70 שמח. אני אוהבת אותך. מזל טוב. מזל טוב סבתא! יום הולדת 70 סוף סוף פה ואני נורא מתרגש בשבילך שאת כל כך התרגשת להפתעה והנה היא פה ואני כל כך מתרגש בשבילך. ממש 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 כיף לי איתך, אני מאוד מתגעגע. שיהיה לך עד 280 ושיהיה לך הכי כיף בעולם. ממני, אוריה. מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב סבתא, יום הולדת שמח. עד 120, אני מאחלת לך המון המון כיף. יום הולדת 70 טובה. אני מקווה שנשאר עוד הרבה זמן ביחד ואני מתגעגעת מאוד. אני יכולה עלייך. מזל טוב סבתא. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. אני לא אומרת. נו גל. מזל טוב. רגע, ג'אד משהו. זה טוב, זה טוב. סבתא שולה, הרבה מזל טוב ליום הולדת 70. אני ממש אוהבת אותך וממש מתגעגעת עלייך ואני מאחלת לנו עוד המון שנים של ביחד ושתמשיכי תמיד להיות כמו שאת. מזל טוב, יום הולדת שמח, את הסבתא הכי טובה בעולם. תישארי עם לב זהב כמו שיש לך עכשיו, ויום הולדת שמח ותודה על הכל, ואני לא יכולה להיות בלעדייך, ואני מקווה שתחי באושר תמיד ותהיי עד 120 ותלכי בדרך הפרחים ולא בדרך הקוצים, ומזל טוב! סבתא יום הולדת 70, מזל טוב, תפוחים, תפוזים, מתנות, בלונים והרים. ביי. מזל טוב. מזל טוב סבתא שולה. שלום סבתא, יום הולדת שמח, עם הרבה מתנות, אני אוהב אותך ואני... את הסבתא הכי טובה שיש לי, ואת הסבתא הכי טובה שיש בעולם, ואני מתגעגע אלייך, ומזל טוב. מזל טוב סבתא שולה! Bon anniversaire Safta Choula pour les 70 ans. Bientôt tu auras 120 et moi je fais de la bonne cuisine. Voilà. Et bien prochainement tu viendras et tu connaîtras la bonne cuisine française. Parce que la cuisine Safta Choula, on l'attend avec impatience. Bon anniversaire!
קודם כל, יום הולדת שמח סבתא. אני מקווה שתאהבי את הקליפ הקטן שהכנו לך. אני חושבת שהכל כבר נאמר, אז אני רק רוצה להוסיף שאני אוהבת את הדרך שאת דואגת לנו. ואפילו שלצערי אני לא יכולה ליהנות מזה הרבה, אני יודעת שאת מתייחסת אליי כמו הנכדה שלך, וזה המון בשבילי. אני אוהבת אותך מעומק ליבי. תישארי כמו שאת, עם לב יותר גדול מהעולם כולו. יום הולדת שמח סבתא. אני אוהבת אותך. יום הולדת שמח! היי אמא שלי, אז אני פה בבית החדש שלי, במטבח. יש כלים בכיור, וז'אד מצלמת אותי, כי היא עוזרת לנו להכין את המתנה הקטנה שלנו ליום הולדת שלך, שחגגת בלעדינו, לצערנו. אבל הדבר הכי חשוב כבר קרה לנו השנה, וזה שניצחת שוב משהו מאוד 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 קשה בחיים שלך. וכמו תמיד, אני רק רוצה לבקש ממך שתשמרי על עצמך בריאה, שיש לך 3 ילדים ו11 נכדים לשמור עליהם, שמאוד מאוד מאוד אוהבים אותך ומאוד צריכים אותך. אני אוהבת אותך, את חסרה לנו, וניפגש בקרוב. משיקות. يا ماما لو عيني انتي مشيتي وخليتيني